במהלך הביקורים הרבים שאני עורך מדי שנה בשנה בקובה ובהוואנה, עיר הבירה שלה, בדרך כלל אני מקפיד לסור גם לאחד משלושה בתי הכנסת היפים שנמצאים במקום הזה. במקרה זה לקחתי את חבריי המטיילים לבית הכנסת בית שלום, אשר נמצא אי שם בליבה של הוואנה. כאן במקום הזה בהוואנה חיה קהילה קטנה בת 1,500 יהודים, שאנשיה מקפידים חדשות לבקרים לסור לכאן, לאזור הזה או לאזורים אחרים בהם ישנם בתי הכנסת. כאן בבית הכנסת הגדול הזה שנקרא בית שלום יש גם בית תמחוי, יש גם מועדון, משרדים, ומתנהלים פה חיים די תוססים של קהילה יהודית המנסה לשרוד במצוק העיתים, ובמיוחד ברוח המהפכה הקשה, הבעייתית והענייה העוברת על הוואנה ועל קובה. בבית הכנסת ביקרנו, ראינו, התרשמנו. בית הכנסת עבר שיפוץ לפני כ-20 שנה והוא נראה טוב. הביקור שלנו נערך ביום ראשון. יום ראשון הוא יום שבמהלכו שובתים בתי הספר בקובה, ואילו כאן בקהילה היהודית מתקיים יום בית ספר עברי יהודי. באותו יום ראשון מתכנסים עשרות ילדים יהודים קובנים, לומדים שירה עברית, לומדים את השפה העברית ולומדים מנהגים ומסורת יהודית. ראשוני היהודים הגיעו לקובה למעשה כבר עם קולומבוס. בהמשך התעצמה העלייה בשלהי המאה ה-19 ובראשית המאה ה-20. ואילו היום, בעקבות המהפכה, נותרה כאן קהילה קטנה, אך עדיין אנשיה מנסים לשמר את המורשת. הוא עבד בחקלאות. Wann lebst du? Wann lebst du? In Havana. Hier, aber... Sehr weiter, ein bisschen weiter, bei Mekong, zu dem Boss. Diese davon bei den Katarate, geschwommen der Krieg.